טוב, אז אני אגיד שאני נמצא פה עם צדוק סביר, אהלן צדוק. הכבוד הוא שלי. הכבוד כולו שלי, גדלתי עליך, על השירים שלך כשהייתי בן 12-13. זה היה לפני שנולדת. כשהייתי בן 12-13, שיר הטוקי, היורד דרום, המלאך בודד, היו שירים שאני אישית שמעתי. אה, יפה. כן, כשכל הילדים שלי בכיתה שמעו את ריטה וכל הזמרים האלה, אני שמעתי צדוק סביר. קודם כל, מה אתה עושה היום? הוצאת אוסף, נכון? הוצאתי אוסף שעבדנו עליו עבודת פרך. ואני רוצה לציין ש אילן בן שחר עשה עבודה באמת מהקרבה, מלב. מה יש באוסף הזה? מה יש באוסף הזה? מה אין? אוסף כפול או משולש, נכון? משולש. משולש. יש בו שירים מלפני 60 שנה שהקלטתי עם, שלא ידעתי שם. שרק נולדת. הקלטתי עם תזמורת הבידור. ואין לי אותם אפילו בתקליטי 78. והיה לו אותם בטייפים, בסלילים, והוא הוציא וניקה ועשה ויצאו ממש יופי. אז כל השירים משנת 56 והלאה, ואחר כך הגענו ל-71 עם האוסף, עם ההקלטה עם אריסן בניו יורק. ההקלטה עם אריסן, עם הופעה חיה. יודל בכחול לבן זה השיר של האלבום הזה. כן, אז עם החיקויים בהופעה חיה שאני גם מדבר, ומחיאות כפיים וכו'. ואחר כך בסוף, בדיסק השלישי, יש גם את הלהיטים של סינטרה שהקלטתי קודם. הכנסנו גם אותם. בסך הכל 73 קטעים מוזיקליים. אתה למעשה החקיין הראשון בארץ. נכון. מה החיקוי הראשון שעשית? יפה הכל. אתה יכול לתת לי איזה דוגמה ככה? הכי ספונטני. עשית מסטיק, כן. לידו בונזרי זה בקה ויקורים לו יום בו אף מתוק ונרמר הוא הראש אין כלום בו. ענק, ענק, ענק. מה אתה עושה היום? אתה מופיע? אני מופיע, אבל לא הרבה. במועדוני זמר אני מתארח, מעסיק אותי הרבה. מה השירים שהכי הולכים אצלך? גבי ברלין, אתה מתארח. כן, גבי ברלין מעסיק אותי בראשם. אני יודע, היורד דרומה תמיד תופס. היול, פצצה. החיקויים שאני עושה, שניים, שלושה הדגמות, אני עושה טוי אמסטרונג, שזה החותמת שלי. הסמל המסחרי. אני עושה את שרלס נבור, אני עושה את איב מונטן, אני עושה דני קיי וכולי. יש קהל מבוגר, אז הוא ממש בהרגשה נוסטלגית יוצא מגדרו. אז יופי, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה. בוא נעשה לסיום חיקוי של לואי קטן. ענק, ענק.